פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת צו שנת תשע"ה, והשיעור היום יהיה האחרון שלפני פסח, כי בשבוע הבא ביום חמישי ליל בדיקת חמץ כולם יהיו עסוקים בהוצאת החמץ הגשמי והחמץ הרוחני, אז לא יהיה את הזמן למסור את השיעור. אז היום בעזרת השם נדבר על דבר שקשור גם לפרשת השבוע וגם לענייני חג הפסח הבא עלינו לטובה. והשבת גם נקראת שבת הגדול, כידוע, על שם הנס הגדול שהרה לעם ישראל בשבתה שבת שנקראו נצטוו לקנות את קורבן פסח, או על שם הפסוקים בהפטרה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אנחנו היינו רוצים היום לעמוד על נקודה בפרשת השבוע וממנה לעבור לעסוק בענייני חג הפסח. דיברנו על כך כבר כמה וכמה פעמים שהטור אומר שכל חג שחל במהלך השבוע יש לו קשר לשבת שלפניו. הטור מביא לזה סימן, והסימן שהוא מביא, פקדו ופסחו ובמעוברת סגרו ופסחו. פקדו מלשון פקודה, צו, ואחרי זה מגיע חג הפסח, וכשזה חל בשנה מעוברת, אז סגרו ופסחו, סוגרים את המצורע, ולאחר מכן מגיע חג הפסח. הוא ממשיך הלאה ואומר מנו ויצרו, קודם כל מונים את בני ישראל פרשת במדבר, ולאחר מכן מגיע חג העצרת, צומו וצלו, קודם כל מתענים צום תשעה באב, ואחרי זה פרשת ואתחנן שעוסקת בתפילה, עמדו ותקעו. עמדו ותקעו, זה ניצבים, ואחרי זה תקיעת שופר. אז פרשת צו היא הפרשה בשנה פשוטה שמקדימה את חג הפסח, ואנחנו רוצים היום בעזרת השם לעסוק בנושא בפרשת צו, ונחבר את זה בעזרת השם לחג הפסח. אומרת התורה בפרשת השבוע, וזאת תורת זבח השלמים, אשר יקריב להשם, אם על תודה יקריבנו, ויקריב על זבח התודה, חלות מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, וסולת מרווחת חלות בלולות בשמן. יש כאן שלושה סוגים של מצה, שרבותינו קוראים להם חלות, רקיקים ורבוחה. שלושה מינים של מצה. מלבד זה, יש מין אחד של חמץ. על חלות לחם חמץ יקריב קורבנו, על זבח תודת שלמיו. כמה לחמים היו מכל מין, מהחלות, מהרקיקים והרבוחה ומן הלחם חמץ, מכל מין עשרה, בסך הכל 40 לחמים. שלושה מיני מצה ואחד מין של חמץ, בסך הכל 40 לחמים. מ-40 הלחמים האלה, הכהן היה נוטל לחם אחד, ו-36 חוזרים לבעלים. הבעלים היה מקבל בחזרה 36 לחמים. דבר ראשון, שואל הספר אוזניים לתורה, מה זה המספר של 40? למה הספרה הזאת 40? מה מונח? אנחנו תכף נראה. מה זה קורבן תודה ועל מה מביאים קורבן תודה? מביא רש"י במקום את דברי הגמרא במסכת ברכות, דף נ"ד, אומרת הגמרא על ארבעה אנשים שצריכים להודות לקדוש ברוך הוא מביאים קורבן תודה, כגון יורדי הים, הולכי מדבריות, חבושי בית האסורים וחולה שנתרפא. אומר רש"י שהם צריכים להודות שכתוב בהם יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. ויזבחו זבחי תודה. אם ככה מלמדים אותנו רבותינו, שיש בעניין של קורבן תודה שני דברים. א' כל, יודו להשם חסדו, זה חלק אחד, צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, ויש שלב נוסף, ולפני אותיו לבני אדם. ולכן, העניין של הקורבן, יש לו שני שלבים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל לעמוד על הערה נפלאה שאומר האברבנאל, ועוד מרבותינו שמאירים את אותה הערה ושואלים שאלה.
כל קורבן שלמים, למי שאומר את סדר הקורבנות בכל יום לפני התפילה, קורבן שלמים נאכל לשני ימים ולילה אחד. זה סדר אכילת קורבן שלמים. כאן קורבן שלמים, שהוא קורבן תודה, הוא קורבן שלמים, נאכל ליום ולילה בלבד. וגם היום ולילה שהוא אוכל אותו, זה לא כל הלילה, זה עד חצות. זאת אומרת שקורבן תודה, אף על פי שהוא קורבן שלמים, נאכל בסך הכל ליום ולילה. שואל האברבנאל, הרבה בו באכילה ומעט זמן אכילתו? הרבה בו באכילה, זה לא רק קורבן. חוץ מהקורבן עצמו אתה אוכל גם 40 לחמים, שרק אחד לוקח הכהן, ו-36 לחמים אתה מקבל בחזרה. 10 כיכרות של הלחם שקלו 10 עשרונים. כל אחד מהלחמים היה עשרון אחד. עשרון, אם אתה מחשב אותו בקילו, תלוי איך מחשבים אותו. האם זה קילו 600 או 2.5 קילו, פחות או יותר זה תלוי במחלוקות. אז בשיטה הזאת ניקח את זה ממוצע של 2 קילו, זאת אומרת שכל כיכר לחם שקל 2 קילו, יש לך 10 לחמים שאחד נטל לכהן, נשארת עם 9 לחמים שמשקלם 18 קילו. שלושת סוגי המצות, שזה חלות, רקיקים ורבוחה, גם הם יש לך בידיים, מהם 30 יחידות. 30 היחידות באלה שוקלים ביחד 10 עשרון. אם הם שוקלים ביחד 10 עשרון, אחד נוטל, כל אחד נוטל הכהן הגדול אחד, הכהן נוטל כל אחד אחד, נשארת עם 27. 27 זה פחות זהה למשקל הזה, נשארת עם 18 קילו של מצות. נשאלת השאלה, נשארת עם 18 קילו של מצות ו-18 קילו של חמץ וקורבן. איך אדם יכול לגמור את זה ביום ולילה? זה בלתי אפשרי. קורבן שלמים, קורבן שלמים ניתנים לך שני ימים ולילה אחד. זה קורבן תודה, ונותנים לך עליו עוד לאכול כל כך הרבה לחם וחמצה, מה מונח בזה? אומר האברבנאל, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוונה תחילה. למה? כדי שאדם יקיים, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, אז אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמעט את זמן האכילה, אני אקצר את זמן האכילה, מה האנשים לא ירצו שהקורבן שלהם יבוא לידי נותר, אז מה הם יעשו? הם יביאו את כל החברים שלהם, את כל המשפחה, יביאו אותם לירושלים, ויאכלו את זה בעיר העתיקה, כולם יבואו לעיר העתיקה, ושם ייכנסו לתוך אולם בעיר העתיקה, ושם יביאו את הקורבן שלמים, ויאכלו יחד עם הלחמים, ושם הוא יספר להם על הנס הגדול שקרה לו, שהוא טס במטוס, והטייס רצה להתאבד, וברגע האחרון הוא הציל, וככה יספר את כל מה שקרה במטוס, והמטוס בסוף לא יתרסק, יספר להם מה שקרה, ומילא יש שמחה גדולה, ולכן כל העניין הוא כדי להרבות ולספר בשבחיו של הקדוש ברוך הוא, הרבה בו בהכילה, וקיצר את זמן אכילתו, כדי לספר על השבחים הגדולים של הקדוש ברוך הוא. ולכן בזה מקיימים, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. אלה הדברים שאומר האברבנאל. בספר רבינו בחיי על התורה, הוא מביא שהמשקל של המצות שווים למשקל של החמץ, הוא לומד את זה מדבר מאוד יפה, כי התורה מונה את שלושת סוגי המצות בפסוק אחד, חלות מצות, רקיקי מצות וסולת מרווחת, מופיעה בפסוק אחד, ואילו הלחמים בפסוק בפני עצמו. למה אומר? כי משקל 10 כיכרות של לחם שווים ל-30 המינים של המצה, ולכן התורה מפרידה אותם, כמו שהגמרא לומדת במנחות דף עין זין. בא הספר אוזניים לתורה, וכשהוא פותח לדבר על עניין קורבן תודה, הוא שואל למה המספר של הלחמים בקורבן תודה הוא מספר 40. אומר הספר אוזניים לתורה, משום שכל אחד שעבר נס, שחבוש יצא מבית האסורים, חולה שנתרפא, או הולכי ימים ועוברי מדבריות, יצאו ממוות לחיים, היו בסכנת מוות, ויצאו ממוות לחיים. אדם שיצא ממוות לחיים הוא כתינוק שנולד. אם הוא כתינוק שנולד, הרי הוא כבריאה חדשה. כמה זמן לוקח לבריאה להיווצר? ידוע לכולם שזה 40 יום. אומר הספר אוזניים לתורה, לכן המספר של הלחמים והמצות במספר 40, כי אדם שעבר נס, הוא כביכול הוא כתינוק שנולד, ותינוק שנולד, תינוק נוצר במהלך 40 יום. כך פותח האוזניים לתורה את עניין קורבן תודה. ממשיך הספר אוזניים לתורה של הרב זלמן סורוצקין, ואומר דבר נפלא ביותר מעצמו, יסוד מאוד מאוד יפה. אומר הרב זלמן סורוצקין, מה העניין שנותנים לנו 3 סוגים של מצה וסוג אחד של חמץ?
הוא אומר לדעתי, מדילי הוא אומר את זה, לדעתי מדובר כך. מדובר, הוא אומר, ששלושת סוגי המצה מכוונים כנגד עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש יצא מבית האסורים. 10 כיכרות של חמץ מכוונים כנגד חולה שנתרפא. אז זה לא אומר שברגע שיש עוברי ימים הוא לא מביא 10 כיכרות של חמץ. כולם מביאים את הכל. אבל בכוונת הקדוש ברוך הוא, שהוא אמר ציווה להביא 10 מינים של חמץ, 10 כיכרות של חמץ ו3 מינים של מצה, למה זה? כנגד שלושת הדברים שצריכים להודות. עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש, ואילו חולה שנתרפא זה כנגד החמץ. למה? אומר הספר אוזניים לתורה, עוברי ימים עבר שערה בלב ים, הספינה אימה להישבר, הספינה התרסקה, רב החובל אמר לרדת לספינות קטנות, הוא היה בשערה גדולה, ברוך השם, הגיע לחוף מבטחים. הגיע לחוף מבטחים, לגוף שלו לא קרה שום דבר, אומר הרב זלמן סורוצקין, הגוף שלו נשאר שלם. הוא עבר סכנה גדולה, הוא עבר טלטולים בתוך ליבו של הים, וברוך השם עבר את השערה והגיע לחוף מבטחים. הוא עצמו לא קרה לו כלום, הוא חזר, ברוך השם, הכל בסדר. למחרת שהוא נחת, הגיע לחוף מבטחים, חזר לתפקוד רגיל. אומר, הולכי מדבריות, עברו דבר נורא, אריה ניסה לתקוף אותם, נמר ניסה לתקוף אותם, טיגריס ניסה, עברו טראומות, שמעו שהאגות ניצלו, עבר נחה שם ארסי, כמעט קפץ עליו והוא ברח. הוא לא קרה לו שום דבר, כי אם היה קורה לו משהו, הוא נהיה חולה. הוא לא נהיה חולה, הוא ברוך השם בריא, הוא רק עבר את הים. הגוף שלו נשאר שלם. אומר הרב סורוצקין, גם אדם שישב בכלא, יצא החוצה, הוא בריא ושלם. הגוף שלו לא נפצע. אם הגוף שלו בריא ושלם, אז אלה חייבים, אלה משויכים אל המצות. למה אל המצות? כי המצות עצמם, אלה הם חוץ מקמח ומים, אלה הם שום דבר. למה חולה קשור לחמץ? אומר הרב זלמן סורוצקין, איך עושים את החמץ? לוקחים קמח, לוקחים מים, מוסיפים לזה שמרים, זה מתחיל לתפוח, ועד שזה מתחיל להחמיץ, מתחיל תחילת ההוויה של התאפשות הלחם. הלחם מתחיל לצוס ומתחיל להתאפש. איפה זה נעצר? ברגע שמכניסים אותו לתנור והוא נאפה, כשהוא נמצא בתוך התנור, עוצר התהליך הזה. אומר הרב סורוצקין, זה בדמיון לחולה, כי חולה שנכנס לבית חולים, הוא מגיע בגלל שהגוף שלו התחיל להתאפש, הגוף שלו לא מתפקד כמו שצריך. ברגע שהוא מגיע לבית חולים, הבית חולים הוא מעין מאפייה, שם מטפלים בו, מכניסים אותו לשם, נותנים לו מה שהוא צריך לקבל, ואחרי זה מוציאים אותו בריא ושלם. אז אומר, לכן דמיון החולי הוא בדמיון אל החמץ. כך אומר הרב זלמן סורוצקין, זה לא מונע אותו מהאדם שעבר את הים להביא גם חמץ. זה לא, הוא צריך להביא, רק הוא אומר, כמדומני שזה הכוונה בעניין הזה, ששלושת מיני המצה מכוונים אל העניין של עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש, ואילו הלחם, 10 כיכרות מכוונים אל העניין של חולה שנתרפא. אלה הדברים שאומר הרב סורוצקין, דבר נפלא ביותר. על פי הדברים האלה, חשבתי לומר דבר, הוא לא אומר אותו, אבל חשבתי לומר דבר, ואני חושב שהוא רעיון נחמד. ידוע לכולם שהאברבנל, באגדה של פסח שלו, מסביר את שאלת הילד במה נשתנה. בעזרת השם, בשבת הבא עלינו לטובה, נסב כולנו בליל שבת, בליל הסדר, נסב כולנו, וכאן הילדים או הנכדים, או למי שכבר אדם מבוגר ואין לו לא ילדים ולא נכדים, הוציא את כולם כבר מהבית ויושב רק עם אשתו, אז אשתו שואל את השאלה. הוא שואל, מה נשתנה? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. שואל האברבנל, בכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, תראה לי איזה לילה אוכלים חמץ ומצה. אז אם היה כתוב שבכל הלילות אנו אוכלים או חמץ או מצה, אז יש או חמץ או מצה. בן אדם אוכל חמץ חמץ, ואם בא לו לאכול הרינג ביחד עם מצה, זה בסדר גמור, זה הולך טוב מאוד. אבל מתי אתה אוכל חמץ ומצה? אין דבר כזה, ברגע שבן אדם יכול לאכול חמץ, הוא כבר שם את המצה, שם אותה בבוידן ורק משתמש איתה כשצריך לחם משנה. אם אין לו לחם משנה, אז הוא מוציא את המצה. מתי מוציאים מצה? תצאו לרחובה של עיר. חצי שעה אחרי שיוצא חג הפסח, כולם נוהרים לכיוון המאפיות, לזכות לאכול לחמנייה מתנור ראשון, מוכנים בשביל זה להישרף על קידוש השם. כל אחד כדי לתפוס לחמנייה, וזה שורף להם ביד וזורקים אותה באוויר, עד מתי שזוכים לקבל אותה כשהיא שלמה, והאמת היא שאחרי שזה מגיע לך ידיים, אתה מקבל את זה כבר בתור מצה, כי זה נופל כל כך הרבה פעמים לרצפה, שאתה מקבל אותה כבר צפוף ברוך השם. נו, אז מי הולך ואוכל
מצה, כשאתה יכול כבר לאכול חמץ, תראה איך כולם נוהרים, כדי חס וחלילה לא לעבור על בלטויסים, לא יחכו עד הבוקר, כבר באמצע הלילה גמרו להעלות את הכלים, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, יאכלו עכשיו חתיכה חמץ, אור בעיניים. מה העניין של בכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה? שואל אברבנאל. אומר אברבנאל יסוד נפלא ביותר. הילד שואל את אבא שלו שאלה, אבא, קורבן פסח זה הרי בעצם קורבן תודה, כי כל יהודי שיצא ממצרים היה גם עוברי ימים, וגם הולכי מדבריות, וגם חבוש שיצא מבית האסורים. כל הדברים שעליהם מביאים קורבן תודה, עבר אותו אדם, גם חבוש וגם חולה, וגם עוברי ימים, וגם הולכי מדבריות. אם קורבן פסח הוא קורבן תודה, שואל הילד שאלה נפלאה, אבא, בכל הלילות כשאוכלים קורבן תודה, הקורבן תודה כידוע לכולם, יש בו שלוש מינים של מצה ומין אחד של חמץ. שואל הילד, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, איפה? בקורבן תודה. הלילה הזה כולו מצה. אם הלילה הזה כולו מצה, אז חסר לך את הנציגות של החמץ שבקורבן תודה, אז חסר בשלמות של קורבן תודה. שואל הילד, אם ככה אבא, איפה קורבן תודה מושלם? יש לך קורבן פסח, יש לך, ויש לך שלוש מצות שמייצגות את שלושת מיני המצות, אבל איפה הלחם שהוא החלק מקורבן התודה? זה השאלה של הילד במה נשתנה כפי שמבאר האברבנאל. והתשובה שאבא עונה לו, אבא עונה לו, הלילה אנחנו לא יכולים לשים חמץ על השולחן, כי בלילה הזה אסור לאכול חמץ, אז הם אלה רק נמצאים על השולחן שלושת המצות שמייצגות את שלושת מיני המצה. חשבתי לומר על פי דברי האוזניים לתורה ביור נפלא ביותר. אומר לנו האוזניים לתורה, שלושת המינים של המצה מכוונים כנגד עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש. החמץ עוסק בחולה. חולה, הגוף שלו החמיץ, הגוף שלו מתאפש, בדיוק כמו שהלחם מתאפש. אבל המצות כנגד מה מכוונות? עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש. אם ככה, אין מה לשים על השולחן עכשיו חמץ. למה? כי יש דבר אחד שמשותף לכולם. מה משותף לכולם? עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש, כולם היינו. כולם עברנו את ים סוף, כולנו עברנו את המדבר, וכולנו יצאנו מבית האסורים, זה מצרים. אם ככה, שלושת הדברים האלה שייכים לכולם. מה דבר שלא שייך לכולם? החמץ לא שייך לכולם. למה? כי אם החמץ מייצג את אלה שהיו חולים, לא כל אלה שיצאו ממצרים היו חולים. חזל אומרים שכל החולים הגיעו למעמד הר סיני, התרפו. מי שהיה עיוור נפקחו לעיניים, מי שהיה חרש נפתחו לאוזניים, מי שלא היה לו רגליים כתוב ויעמדו מרחוק, אם כתוב מי שהיה לו ידיים כתוב נעשה ונשמע, איך אתה יכול לעשות אם אין לך ידיים? וחזל מוכיחים שעם ישראל כולם נבראו והפריעו במעמד הר סיני. יוצא שהדברים ששייכים לכל כלל ישראל זה עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש, אלה הדברים ששייכים לעם ישראל. לכן על השולחן נמצא מה? שלוש מצות. לחמץ יש לנו זמן, מתי חמץ? חמץ מגיע חג השבועות, שם יש חמץ. למה בחג השבועות יש חמץ? כי בחג השבועות אז נרפאו עם ישראל. שהם נרפאו בחג השבועות, שם יש קורבן שאתה מביא מחמץ. למה? הקורבן הזה מבטא את העניין הזה של החולה שנתרפא. זה חשבתי להוסיף על הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נראה מה כותב הטור בסימן תף עין וב. כותב הטור, אמר לו הראש על אבא שלו, ונוהגים באשכנז ובצרפת לעשות את שלושת המצות שנמצאים על שולחן הסדר, זכר ללחמי תודה, לעשות אותם מאיסרון. איסרון זה בדיוק המידה של שלושת המצות. אם אמרנו ש30 מצות זה 10 עשרונים, יוצא ש3 מצות זה איסרון אחד. בליל הסדר שאנחנו מניחים על השולחן שלוש מצות, אמר לו אביו, נהגו באשכנז ובצרפת לעשות את שלושת המצות, לעשות אותם מאיסרון אחד. למה? זכר ללחמי תודה. פירוש הדבר שכמו שאברבנאל מסביר את שאלת הילד, שלושת המצות על השולחן זה זכר ללחמי תודה. למה? שהיוצא מבית האסורים מביא תודה. אומר הטור, ותודה היה בגימל מינים של מצה, חלות, רקיקין ורבוכה, וכל מין היה גימל עשרונים ושליש, וביחד היו 10 עשרונים, ומכל מין היו עושים 10 חלות, הרי שהגיע לכל גימל חלות איסרון אחד.
ועל כן עושים שלושתם, אומר הטור, מאיסרון. אומר שם הבית יוסף על המקום, ומה שכתב היוצא מבית האסורים מביא תודה, טעמו, כיוון דבפסח יצאו ישראל ממצרים, שהיו אסורים שם, והיוצא מבית האסורים מביא תודה, ולכן נהגו לעשות מצות אלו כאין לחמי תודה. כך כותב הבית יוסף, לבאר את הדברים שכותב הטור. רבותה, אני רוצה ללכת לדבר נוסף. בא המהרש"א בגמרא במסכת ברכות דף נ"ד, ואומר המהרש"א שלא רק שלושת המצות שאתה שם על השולחן, זה זכר לעניין של קורבן טוידו, שאתה מודה לקדוש ברוך הוא שהיינו עברי ימים והולכי מדבריות וחבוש יצא מבית האסורים, יש לעניין הזה של יציאת מצרים בליל הסדר עוד עניין של קורבן תודה. גם ארבעת הכוסות שאנחנו שותים בליל הסדר, אומר המהרש"א במקום, גם זה זכר לקורבן תודה לאותם ארבעה שצריכים להודות. וכאן כותב המהרש"א דבר חידוש, המהרש"א נמצא במסכת ברכות דף נ"ד עמוד ב', אומר המהרש"א דבר נפלא, תשים לב, הוא אומר, שהגמרא במסכת ברכות שינתה מהכתוב בפסוק. בפסוק, איך כתוב? הפסוק הכל מבוסס על מזמור קוף זין בתהילים, יודו לה השם חסדו ולפניותיו לבני אדם, זה המזמור, אומרים אותו בנוסח ספרד, אומרים אותו בכל ליל שבת, אבל בנוסח בני עדות המזרח, כמדומני שהשיר של יום של חג הפסח, זה בכל יום מימות חג הפסח אומרים את המזמור הזה, כי כל המזמור הזה שייך ליציאת מצרים. אומר המהרש"א, בפסוק שמופיע במזמור בתהילים, במזמור קוף זין, הסדר הוא ככה, קודם כל עוברי מדבריות, אחרי זה חבוש, אחרי זה חולה, והאחרון זה ים. זה הסדר שמופיע בפסוק. בגמרא כתוב נוסח אחר לגמרי. מה אומרת הגמרא? ארבעה צריכים להודות. מי ארבעה? יורדי הים, הולכי מדבריות, מי שהיה חולה ונתרפא, ומי שהיה חבוש בבית האסורים ויצא. אז הנוסח שכתוב, ים, מדבר, חולה וחבוש. שואל המהרש"א, למה הגמרא שינתה ממה שכתוב בפסוק? שאלה נוספת ששואל המהרש"א, שניים כתוב בלשון הווה ושניים כתוב בלשון עבר. איך אומרת הגמרא? אמר רב יהודה אמר רב, ארבעה צריכים להודות, יורדי הים, הולכי מדבריות, זה בלשון הווה, ומי שהיה חולה שנתרפא, לשון עבר, ומי שהיה חבוש בבית האסורים. שואל המהרש"א, למה שניים נאמרו בלשון עבר ושניים נאמרו בלשון הווה? או שתכתוב, מי שהיה עבר את הים, ומי שעבר את המדבר, ומי שהיה בית האסורים, ומי שהיה חולה. אתה מדבר על, אתה מודה על העבר. למה כתוב יורדי הים, הולכי מדבריות, ומי שהיה חולה, ומי שהיה חבוש? שתי שאלות ששואל המהרש"א שם, בגמרא במסכת ברכות דף נ"ד עמוד ב'. אומר המהרש"א דבר נפלא ביותר. ארבעת הכוסות של ליל הסדר מכוונות כנגד ארבעה שצריכים להודות, והגמרא שינתה מדברי הפסוק כדי לומר לך שארבעת הכוסות ששותים בליל הסדר, חוץ ממה שנאמר כנגד ארבעה לשונות של גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, יש כאן דבר נוסף. מהו הדבר הנוסף? כנגד ארבעה שצריכים להודות. מי הם? אומרת הגמרא, דבר ראשון, עוברי ימים. אומר המהרש"א, הכוס הראשון בליל הסדר הוא כנגד הנס שהיה לנו שים סוף נקרא. כך הוא אומר. למה? אני רוצה להוסיף על הדברים שלו. אני קורא מה הוא אומר. העניין של יורדי הים זה הקידוש, שעל ידי שירדו לים ניצלו בקריאת ים סוף, ושם נתעשרו מביזת הים, ועל זה יודו להשם חסדו, היא השירה שאמרו בים, ועל זה נתקן כוס של קידוש, זכר ליציאת מצרים, שהוא קריאת ים סוף, המורה על חידוש העולם. מה יש בקידוש שמורה על קריאת ים סוף יותר מאשר יציאת מצרים? מה כתוב בקידוש? כתוב זכר ליציאת מצרים. מי שזוכר, בשנה זו בסייעתא דשמיא, פרשת בשלח, נתנו שיעור שלם, שפתחנו את השיעור בשאלה, למה אנחנו אומרים זכר ליציאת מצרים? היינו צריכים לומר זכר ליציאה ממצרים, או זכר ליציאת בני ישראל ממצרים. מה זה זכר ליציאת מצרים? המצרים אף פעם לא יצאו ממצרים. אם המצרים לא יצאו ממצרים, אז מה אתה אומר לי זכר ליציאת מצרים? מה ביארנו? ביארנו שהיה שני חלקים בגאולה. חלק אחד של הגאולה היה שעם ישראל יצא גופנית ממצרים. מתי זה היה? זה היה בט"ו בחודש ניסן. אבל היה עוד גאולה, גאולה נפשית,
שכל יהודי נשא איתו על הכתפיים שלו, כשהוא ראה את המצרים האלה ששיקו את הילדים שלהם בתוך הבניין, את אותם מצרים שהלקו אותם, כשהם ראו אותם בתוך המים, מה קרה אז? וירא ישראל את היד הגדולה, ויראו את מצרים מת על שפת הים, יצא מתוך היהודים המצרי שבתוכו יצא החוצה. התכונה הזאת של המצריות, שפחדו כל כך מהמצרים, הפחד מאותם קלגסים מצרים, כשהם מתו, המצרי אתה, לכן זה נקרא יציאת מצרים, המצרים יצא מתוך בני ישראל. אם ככה, מתי זה קרה? זה קרה בקריאת ים סוף. אם זה קרה בקריאת ים סוף, אומר המהרש"א, הכוס הראשון שבו אתה אומר זכר ליציאת מצרים, זה הודעה על הקידוש. אומר אם ככה המהרש"א, כאן בקריאת ים סוף כבר אמרו שירה. אמרו שירה, לכן כתוב עוברי ימים, כי כאן כבר נאמרה שירה. באמרה שירה, לכן נאמר בלשון הווה. הדבר השני, הקוס השני, מכוון כנגד עוברי מדבריות. למה? שבמדבר היה להם עינוי, כותב המהרש"א, עד שזכו לכמה טובות, כגון סלב, מן, בעירה של מרים, ועל זה נתקן קוס שני, שהוא כנגד הסעודה. אתה הולך עכשיו לאכול, ברוך השם. מה אתה אוכל? אתה אוכל ברוך השם מצה, ידוע לכולם מה שכתוב שמצה זה מעין מה שהיה במן, וחוץ מזה אתה אוכל ברוך השם בליל הסדר שולחן עורך בסייעתא דשמיא. אתה הולך לאכול עכשיו, אתה נזכר ביציאת מצרים, במדבר היה אוכל בשפע, אז הכוס השני מכוון כנגד הולכי עוברי מדבריות. גם שם הוא אומר הייתה כבר שירה. איפה היה? זו שירת הבאר. אמרו שירת הבאר, הודו לה הקדוש ברוך הוא על בערה של מרים, אז כבר נאמרה שירה אחת. לכן כתוב עוברי ימים והולכי מדבריות, כי כאן נאמרה כבר שירה. הכוס השלישי, אומר המהרש"א, הוא כנגד חולה שנתרפא. למה? אומר פשוט מאוד, כתוב במזמור ק"ז בתהילים, שאותו אדם שנהיה חולה, מה כתוב עליו? כל אוכל תתאב נפשם, ויגיעו עד שערי מוות, ויזעקו אל השם. הגיעו לשערי מוות, כל אוכל תתאב נפשם, הם לא מעוניינים לאכול. אחד הסימפטומים הראשונים לחולי, ברגע שבן אדם אין לו תיאבון לאכול. אם אין לו תיאבון לאכול, אתה יודע שרחמנא ליצלן, הבן אדם לא חש בטוב. אם כתוב כאן, יודו להשם חסדו, אחרי הסעודה, גמרת שולחן עורך ברוך השם, אתה הולך עכשיו לאכול, הכוס השלישי על מה זה? זה כנגד החולי, כי אם יכלת לאכול כזה שולחן עורך, שאשתך ברוך השם הכינה לכבוד ליל הסדר, סימן שאתה ברוך השם בריא, אז יצאת מן החולי. אז הכוס השלישי הוא כנגד האדם שהיה חולה ונתרפא. הכוס הרביעי, אומר המהרש"א, הוא הנאמר על מי שהיה חבוש בבית האסורים, שלא באו ישראל לחירות עד שאחר שכבשו את ארץ ישראל, שניטל יד האויבים לגמרי מעלינו, ועל זה נתקן כוס רביעי. אם ככה, לא רק שלושת המצות זה קורבן תודעה, אלא גם ארבעת הכוסות בליל הסדר. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, וכל כוס מודה על שלב אחר. הכוס הראשון מודה על קריאת ים סוף עוברי ימים, הכוס השני מודה על עוברי מדבריות, הכוס השלישי על חולה שנתרפא, והכוס הרביעי על חבוש שיצא מבית האסורים. אומר הספר מגיד צדק על הגדה של פסח, זה לאכן כנגד ארבעה שצריכים להודות. פותחים את ליל הסדר, לפני שמתחילים כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אומר בעל הגדה, ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. אומר הספר מגיד צדק, ולמה אומרים ארבע פעמים ברוך כנגד ארבעה שצריכים להודות? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חולה שנתרפא וחבוש. חשבתי על פי מה שאומר המהרש"א, הדברים מאוד יפים. אומר המהרש"א שהכוס הראשון הוא כנגד עוברי ימים קריאת ים סוף. הכוס השני הוא כנגד הולכי מדבריות. הכוס השלישי, הוא אומר, זה כנגד חולה שנתרפא. הכוס הרביעי כנגד היוצא מבית האסורים. אולי על פי הדברים של המגיד צדק, זה מכוון טוב מאוד. ברוך המקום כנגד עוברי ימים. ברוך הוא כנגד הולכי מדבריות. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, זה כנגד הכוס השלישי. למה? כי מתי נרפאו עם ישראל? עם ישראל לא נרפא ביציאת מצרים. מתי הם נרפאו? בשעת מתן תורה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, זה מכוון כנגד הכוס השלישי שהוא מתן תורה. במתן תורה נרפאו מכל המחלות, לכן הכוס השלישי מכוון כנגדם. אחרי זה מקיע הכוס הרביעי, שזה היציאה מבית האסורים, וזה ברוך הוא האחרון, ארבע פעמים ברוך כנגד ארבעה שצריכים להודות. עד כאן הדברים שאנחנו מקשרים בסייעתא דשמיא את פרשת השבוע לענייני ליל הסדר, ואנחנו רוצים להגיע
לעניין הפסח בסייעתא דשמיא. נעמוד על נקודה אחת, נראה כמה נספיק היום בסייעתא דשמיא, כי הנושא ארוך ורחב מאוד. באמת היא שאפשר לחלק את זה לשתי שיעורים, אבל היות ובשבוע הבא אין שיעור, אז אנחנו ננסה לתמצת כמה שניתן בשיעור היום בסייעתא דשמיא, וננסה לבאר את הדברים, שיהיה לנו איזו תועלת גדולה בעניין חג הפסח וליל הסדר. דיברנו כבר בעבר, אני לא יכול להגיד לכם מתי דיברנו, אבל לפני שנים רבות, בפרשת שמות, וערה בו בשלח. דיברנו ארבעה פרשיות רצופות על עניין החמורים. היה שיעור, אני לא יודע, לפני 7 או 8 שנים, היה שיעורים רצופים שעסקו בענייני החמורים, החל מהחמור שהחמור הראשון בבריאה ועד החמור האחרון בבריאה. התחלנו מהחמור הראשון בבריאה ועד החמור האחרון, שהוא החמורו של מלך המשיח, והסברנו את כל ענייני החמורים לאורך כל הדורות. מצאנו, ממש עברנו על כל החמורים. אני מדבר חמורים מהלכי על 4, על 2 לא דיברנו, דיברנו בעיקר רק על 4, ודיברנו בהרחבה גדולה שירידת עם ישראל למצרים הייתה ירידה לתוך עם הדומה לחמור. עם הדומה לחמור זה העם שאליו ירדנו, והעם של מצרים נקרא בשם חמורים. הבאנו הרבה ראיות לזה, לא ניכנס כרגע, לא נחזור, כיוון שדיברנו על זה במשך 7 או 8 שעות באורך כל התקופה הזאת, כל שיעור עד לקח שעה ומחצה או משהו כזה, אז מילא הרחבנו בזה מספיק, אין טעם לחזור על הדברים, אבל היות ואני רוצה להיכנס איזשהו נישה, אז אני חייב לחזור על 2-3 שאלות שיבנו לנו את היסוד הבא שאנחנו רוצים לומר. אז למרות שזה חזרה על שיעור ישן יותר, אני מתאר לעצמי שמה שנעשה לפני 6 או 7 שנים, רוב האנשים כבר מסתום משכחו כבר מה דיברנו עד, ומי שלא שכח ויש לו זיכרון טוב, ישמע עוד פעם, ובעזרת השם יהיה לנו תועלת גדולה. ההלשך הקדוש בתחילת פרשת שמות פותח בשאלה. אני מקריא את הלשון של ההלשך הקדוש, ובעזרת השם נציב את הדברים. ראוי לכל איש חכם לבב לדרוש ולתור בחוכמה, מה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ המה, הנפש הבאה מצרימה, יעקב ובניו, לתת אותם תחת סבלות מצרים, את בניהם ובני בניהם 210 שנים, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. מה פשען ומה חטאתם, ולא לוחשית קדוש ברוך הוא דעביד דינה ולא דינה. מה זה? עם ישראל יורד למצרים ל-210 שנים, מה הוא עשה? בהמשך הדברים, שואל ההלשך הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יזרעך בארץ לא להם. ארץ לא להם, יכולה להיות ארץ ישראל, יכול להיות ירדן, יכול להיות סוריה, יכול להיות לבנון, ובתור ברירת מחדל גם שוויץ. לא חייב להיות דווקא מצרים. ארץ לא להם, רש"י כותב שארץ לא להם זה גם ארץ ישראל. שכל זמן שלא ניתנה לנו ארץ ישראל, זה ארץ לא להם. מאיפה אנחנו יודעים? אומר רש"י, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה. אומר רש"י, איפה ישבנו 30 שנה ו-400 שנה? איזה מספר זה? אומר רש"י, 430 שנה מברית בין הבתרים, 400 שנה מלידתו של יצחק אבינו. יצחק אבינו מעולם לא יצא מארץ ישראל. 180 שנה הוא חי, והכל כאן בארץ ישראל, אסור לו לצאת מארץ ישראל. אז הגלות התחילה מאז, אז יש לך ארץ לא להם, גם ארץ ישראל. אז למה גזרה חוכמתו התברך לשלוח אותנו לגלות במצרים? מה יש במצרים לשבת שם במקום הכי טמא בעולם, שחזל אומרים לנו שכל הזוהמה של העולם ירדה לשמה, כי המקום הזה שייך למצרים, שהאבא של המשפחה הזאת זה חם, כידוע לכולם, כתוב בתורה, ובני חם, כוש ומצרים ופוט וכנען, האומה הזאת שהיא מצרים לקחה את כל הזוהמה של העולם, והכל התנקד שם במצרים. מה יש לחפש במקום הזה? שהוא מקום הכי טמא בעולם, ששייך לסבא קדיש החם, וחם כידוע לכולם, עבר את כל העבירות, גם סירס את אביו, וגם שימש בתיבה, משם מכל הזוהמה הזאת, מצרים לקחה את הכל, הורידה את הכל למצרים, ולשם ירדו לגלות. מה חיפשו עם ישראל בתוך המקום הזה, שנקרא מצרים? שאלתו של ההלשך הקדוש. שאלה נפלאה נוספת, מופיעה
בספר שנקרא נתיבות שלום של האדמו"ר מסלונים. הוא שואל שתי שאלות נוספות. שאלה אחת הוא שואל, איך יכול להיות שעם ישראל 70 נפש יורדים למצרים זקים וטהורים, יוצאים ממצרים 60 ריבו, אוטוטוט בשער הנון, אין את מי להוציא. מכניסים אותם זקים וטהורים ומוציאים אותם בתוך שיא הטומאה, באוטוטוט צריכים לגרור אותם במצרים. מה זה? מה מונח ביסוד הזה? שאלה נוספת והאחרונה של הנתיבות שלום, הוא אומר, אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ואומר לו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אברהם אבינו שומע שהילדים שלו הולכים ללכת לגלות 400 שנה, הוא לא מנהל ויכוח. 400 מזל וברכה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא הולך להפוך את סדום, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, הוא אומר, ריבונו של עולם, אולי יש 50 צדיקים, אולי 40 צדיקים, אולי ואולי ואולי, הבנים שלך הולכים ללכת לעבוד עבודת פרך, עם מינויים, ואברהם אבינו שומע 400 שנה, אין לו שאלות, מזל וברכה, הכל בסדר. ריבונו של עולם, אפשר 350, אפשר 300, תעשה משהו, הנחה, שום דבר, 400 שנה, מזל וברכה, סגרו את העניין. מה מונח בזה? שאלתו של האלשך, של הנתיבות שלום מסלוני. אנחנו רוצים להציב עוד שאלה אחת בעזרת השם, לפני שנפתח את יסוד הדברים. מה שאלת? נו, אתה שואל טוב מאוד. נו, אתה שואל או עונה? לא הבנתי. או, אז עכשיו אולי יהיה לנו פשט. בעזרת השם, תוך שעה יהיה לנו פירוש. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברים. רבותיי, הגמרא במסכת פסחים, בדף קט"ז עמוד א', אומרת במצוות הגדה של פסח, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. ודורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. הרמב״ם בהלכות חמץ ומצה בפרק זין הלכה א' והלכה ד', מדבר הרמב״ם על סיפור, על מצוות סיפור יציאת מצרים. כותב הרמב״ם, נקרא את הדברים בפנים, מצוות עשה של תורה לספר בניסים ובנפלאות שנעשו לאבותינו במצרים בליל 15 בניסן, שנאמר זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים. ומניין שבליל 15 תלמוד לומר והגדת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך. ואף על פי שאין לו בן, אומר הרמב״ם, ואפילו חכמים גדולים חייבים לספר ביציאת מצרים. וכל המעריך בדברים שערו ושהיו, הרי זה משובח. מה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, המצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. זה הלכה א'. בהלכה ד', אומר הרמב״ם, וצריך להתחיל בגנות ולסיים בשבח. אני מדלק כאן קטע, והוא שידרוש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה. וכל המוסיף ומעריך בדרש פרשה זו, הרי זה משובח. בא הספר ירח למועדים ושואל הרמב״ם, הפעם לא מביא הלכה פעמיים. הוא כבר אמר שכל מי שמרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. הוא אמר הרמב״ם, יש אבל עוד הלכה. צריכים לדרוש מארמי עובד אבי, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. בפרשה זו. תכתוב את הכל בהלכה הראשונה. תכתוב שאפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, הוא מתחיל מארמי עובד אבי עד סוף כל הפרשה, וכל המרבה הרי זה משובח. למה הרמב״ם כותב את זה פעמיים? שאלה נפלאה. השאלה הזאת מופיעה באור שמח על הרמב״ם. אומר האור שמח שמקור הרמב״ם, לדעתו יש כאן שני מצוות בסיפור יציאת מצרים. סיפור ראשון זה סיפור של עניין יציאת מצרים, פרשת שמות, והירה בו בשלח. הירידה לשיעבוד, ירדו למצרים,
ולשמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, והיה כמלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, מתחילים עם כל העניין של הירידה למצרים. זה הפרשיות של סיפור יציאת מצרים, זה מצוות והגדת לבנך ביום ההוא למור. אבל ישנה מצווה נוספת. מה המצווה הנוספת? לספר את הפרשה של ארמי עובד אבי. מאיפה לקח את זה הרמב״ם? אומר האור שמח. הגמרא במסכת פסחים דף למדוו. הגמרא במסכת פסחים גב קופטטוו. אומרים חז"ל, יש פסוק שמופיע בפרשת ראה. לא תאכל עליו חמץ שבעת ימים, תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים. אומרת הגמרא ששמואל דרש על הפסוק הזה לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. מה זה לחם שעונים עליו דברים הרבה? אומר האור שמח, ישנם שני הלכות בהלכות סיפור יציאת מצרים. אחד זה סיפור יציאת מצרים שפרשת שמות וערה בו בשלח, הירידה למצרים, השיעבוד, מכות מצרים ויציאת מצרים, זה סיפור של והגדת לבנך ביום ההוא למור. יש מצווה נוספת של סיפור מארמי עובד אבי. מאיפה זה נלקח? זה נלקח מהעניין של לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. איפה עונים? זה הפסוק הזה של ארמי עובד אבי, זה הפסוק שלומדים אותו מלחם עוני. כך לומד האור שמח. אם ככה אומר האור שמח, יש לך כאן שני דינים. דין אחד שלי, והגדת לבנך ביום ההוא למור, וכל המרבה לספר בסיטת מצרים, הרי זה משובח. הלכה נוספת הוא לספר את העניין של לחם עוני. אנחנו רוצים לברר מה יש בסיפור הזה של ארמי עובד אבי שהוא כל כך חשוב. מה יש בסיפור? אתה מתחיל לספר מלבן? אתה בא להגיד טיפה יציאת מצרים, תספר לילדים שלך מה היה. לא, אומרת התורה, אני רוצה שבלילה הזה תספר גם כן את העניין של וענית ואמרת. צריך להגיד מארמי עובד אבי כל מקרא ביקורים. מה יש למקרא ביקורים עם הלילה הזה? במאמר המוסגר, היות ונמצאים כאן הורים לילדים, צריך לדעת שאת ליל הסדר צריך לנצל לספר את סיפורי יציאת מצרים. פירושים, וורטים, יפים על ההגדה, הכל נחמד מאוד. אפשר להשאיר את זה למחרת בבוקר. בלילה הזה צריך לדחוף מה שיותר סיפורי יציאת מצרים. ישנם אגדות, ברוך השם, כל שנה יוצאים לאור, 15 אגדות חדשות. 15 אגדות במפורט יוסף, אין לך השנה, אתה לא בא לשולחן, אתה בא לחנות ספרים, 10-15 אגדות חדשות. שאלתי פעם יהודי, תגיד, כל שנה אגדות חדשות, מאיפה מייצרים את זה? הוא אומר, פשוט מאוד, תשמע, החכם של שנה שעברה הוא כבר טיפש של השנה הזאת. אז חייבים לייצר דברים חדשים. הוא אומר, הוא שנה שעברה חכם, השנה הוא כבר תם ושאינו יודע לישון. אז צריכים לתת לו חוכמות חדשות. נו, רעיון יפה מאוד. עיקר הלילה הזה הוא לספר סיפורי יציאת מצרים. זה הלילה הזה. לשבת ולהסביר לילדים מה זה מכת דם, ומה זה מכת צפרדע, ומה זה ועבדום, ומה זה ועינו אותם. אלה הדברים שצריכים לספר להם בלילה הזה. פירושים זה דבר מאוד יפה. אפשר לצפר פירושים. הלילה הזה זה סיפור של יציאת מצרים. בדור הזה, שהדור הזה כל כך זקוק לחיזוק באמונה אצל ילדים, כל כך זקוק לעניין הזה, מבטיח הקדוש ברוך הוא, והגדת לבנך ביום ההוא למור, מה שאתה מכניס בלילה הזה נכנס, וכל המרבה לספר הרי זה משובח, הוא עצמו משתבח בעניינים של אמונה. מה הקדוש ברוך הוא, מי דבר על אחד, על מה אמין? צדיק באמונו סויחיה, להחדיר אמונה בילדים, תשמעו, לקחת, לעשות בהם את כל ההצגות שאדם יודע לעשות, לא לפחד להציג את העניין של מכת דם ולהקיד את המכה של מכת צפרדע עם כל התפורה שישנה מסביב לזה. אנשים שבאו מתימן היו עושים בגדים מיוחדים, היו לוקחים את זה על הגב ועושים טיול שלם בתוך הבית, עושים את זה חקיגה גדולה, ככה מחדירים אמונה. זה לילה של אמונה, זה לא לילה של וורטים. וורטים זה דבר יפה מאוד בהגדה. אומר הרמב״ם, ישנם כאן שני הלכות. יש מצווה של והגדת לבנך ביום ההוא למור, הלכה אחת, וכל המרבה לספר הרי זה משובח, אבל ישנה עוד הלכה. ההלכה הנוספת, מארמי עובד אבי, וזה הלכה שלומדים אותה, אומר האור שמח, מלחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. וכל אחד שואל את עצמו, מה חסר לנו בלילה הזה לספר מארמי עובד אבי, מה לא די לנו פרשת שמות, פרשת וערה, פרשת בו, פרשת בשלח, אתה עוסק בזה, אתה לא גומר את הלילה. מה יש לך עוד להביא עליך עוד ארמי עובד אבי? כדי להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נעמוד ממש בקצרה
אין לנו את היכולת להתפרס יתר על המידה, כי אנחנו חותרים להגיע לנקודה אחת, ולכן נעמוד על נקודה אחת בלבד. הירידה למצרים, עוסקים בזה בהרחבה גדולה, האלשך והארי הקדוש. הארי הקדוש בתחילת פרשת שמות, שלא כדרכו, מעריך מאוד מאוד בעניין של שיעבוד מצרים. שיעבוד מצרים זה מקום שנקרא בפי התורה בשם קור הברזל. כותב האלשך, קור הברזל זה מקום שמכניסים, הצורף מכניס זהב, וצורף את הזהב, מוציא את הסיגים החוצה, כדי שהזהב יישאר זך ונקי. למצרים הגיעו כל הנשמות שהיו צריכים תיקון מראשית בריאת העולם ועד יציאת מצרים. ובהם נשמות מדור המבול שחזרו פעם נוספת, ובהם נשמות מדור הפלגה שחזרו פעם נוספת, ובהם נשמות מדור אנוש שחזרו פעם נוספת. באו ונתעברו בתוך עם ישראל ועברו תהליך של זיכוך. כותב הארי הקדוש, האנשים שחטאו בדור המבול והיו צריכים לבוא לתיקון, התיקון החדש שלהם, תפסו אותם, זרקו אותם לתוך המים. זה התיקון החוזר שלהם. האנשים שהיו בדור הפלגה שבנו את המגדל, מה עשו איתם? תפסו אותם, שיקו אותם באמת הבניין. וככה במצרים הוא תהליך של קור ההיתוך, קור הברזל, ששם זיקחו את כל הנשמות שצריכות תיקון. אומר האלשך הקדוש, הירידה למצרים הייתה, ולכן גם אברהם אבינו לא שאל שאלות, כי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שאי אפשר שעם ישראל יקבל תורה כל זמן שיש עליו את זוהמת חטא אדם הראשון. אם הזוהמה הזאת לא שייך להגיע למעמד הר סיני. האלשך הקדוש כותב, אי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא עם זוהמה כזאת. אי אפשר. ויוד במעמד הר סיני כולם ראו את הקדוש ברוך הוא, שנאמר, אתה הורית לדעת כי השם או אלוקים אין עוד מלבדו. והקדוש ברוך הוא הכין אותנו בירידה לגלות הזאת להיות כמלאכים. לקראת הראייה של הקדוש ברוך הוא הכין אותנו להיות כמלאכים, ודיברנו על זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לאכול מן, אוכל שמלאכי השרת אוכלים אותו. אם אנחנו אוכלים אוכל שמלאכי השרת, אנחנו כבר לא אוכלים כבהמה, וגם לא מוצאים רעי כבהמה, וגם פורשים מאישה, והופכים להיות כולנו כמלאכים, לראות את הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, אתה, ממך אני בונה את עם ישראל, אתה הראשון להוויה של עם ישראל. אתה ממך, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם, את תקריא בהיברם, אלא באברהם. אתה, הראשון שעליך אני בונה את עם ישראל. הביטו את צור חוצבתם על מקבת בור נוכרתם. זה אברהם אבינו, עליו השתיתו את העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בריאת העולם יש לה מטרה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראה ראשית. עם ישראל הולך להיווצר למען מטרה אחת, תורה. תורה, אי אפשר לקבל את התורה עם הזוהמה הזאת. עם ישראל צריך לעבור ניקוי לפני שהוא מקבל את התורה. כמה זמן לוקח הניקוי? 400 שנה עם עבודת פרך. בזה יורד הלכלוך שיאפשר להם להיות במעמד הר סיני. אז אין כאן חטא לעם ישראל. שואל האלשך הקדוש, הביטו, כל אדם חייב לחשוב על מה ירדנו לגלות? מה עשו? כל אדם צריך לחשוב מה עשה זרע אברהם אבינו שירד לגלות. העניין של הירידה לגלות הוא על חטא, אבל לא על חטא שלנו. היות והאדם הראשון חטא, או על פי מה שכתוב בגמרא במסכת שבת קוף במבב, שבא הנחש והטיל זוהמה בחווה, אי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא כך מעמד הר סיני. חייבים לעבור קור היתוך, והקור היתוך הזה לוקח 400 שנה. אומר על פי זה נתיבות שלום מסלונים, לא שייך לבקש הנחה. אפשר פחות? אפשר 300? אפשר 250? בטח שאפשר. אתה בא לחנות של ניקוי יבש, אתה אומר, תגיד, כמה זמן לוקח נקות חליפה? אומר 4 שעות, אומר אפשר שעתיים? אומר כן, אבל רק חצי חליפה תהיה נקייה, חצי יישאר מלוכלך. זה ודאי שאפשר, אפשרי, אני יכול לעצור את המכונה, להוציא לך את החליפה. אתה רוצה שיהיה נקי, זה לוקח 400 שנה. אבל יש עוד דרך אחת, אם אתה מוסיף חומר ניקוי, אתה יכול לנקות את זה יותר מהר. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? קושי השיעבוד השלים, שם חומר ניקוי, החומר ניקוי פעל יותר מהר, התרבו 6 בקרס אחד, יצאו יותר מהר. רבותיי, חטא אדם הראשון
לא שאנחנו מבינים מה זה, מה לנו ולאדם הראשון יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, שהגמרא אומרת שרבי בנה הלך לציין מערות קבורה, הוא הסתכל על הרגל של אדם הראשון. אחרי שהוא ראה את יעקב וראה את יצחק וראה את אברהם, הוא פתח את המערה של אדם הראשון, אמר לו בת קול, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. שואלת הגמרא, מי זה? אומרת הגמרא, זה האדם הראשון, דמות דיוקנו של הקדוש ברוך הוא. דמות דיוקני זה יעקב אבינו. את יעקב הוא ראה, בחיר האבות שחקוק בכיסא הוא ראה. אמר לו, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. אומר רבי בנה, ראיתי את הרגל שלו. את הרגל של אדם הראשון ראיתי. והרגל שלו, העקב שבה, מקהה גלגל חמה. האור שיצא מהרגל של אדם הראשון, החמה, השמש מסתנברת מהרגל שלו. יש לנו מושג מי זה אדם הראשון, מה לנו לדבר על אדם הראשון. אבל אנחנו צריכים ללמוד מה חז"ל רוצים, זה אנחנו כן מצווים. חז"ל אומרים לנו, תשמע, במעמד של אדם הראשון, כי הקדוש ברוך הוא מדקדק כחוט השערה, במעמד שלו, כשאדם הראשון אוכל מעץ הדעת, זה לא סתם לקח אכל, לקח חתיכה, זה היה חיטה, אכל חיטה, למנדה אמר שגפן היה, אכל ענבים, לא. החטא הזה של האכילה מעץ הדעת, סובב המון רבדים של אבונות שצריכים זיכוך. מה? אומרת הגמרא, אדם הראשון מין היה, אדם הראשון כופר בעיקר היה, האדם הראשון מושך בעולתו היה, גברים נוראים שחזל מביאים. מה, איך אתה מסביר את זה? רבותיי, כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, אבונות אצל ראשונים זה לא אבונות שלנו. המשלתי על זה פעם משל, אדם שמגיע יש לו חבש לו על החליפה, יש לו כתם. נו, יש לו כתם, זה מפריע לו להתפלל תפילת מנחה? שואל, יש לו כתם, אז מה קרה? הוא עבר, צא מהכביש, בדיוק עבר רכב ונסע ביום גשום עם שלולית, צ'ק, השפריץ עליו. כל המכנסיים מלא עם בוץ. הוא בדיוק בדרך לבית כנסת הגדול התפלל מנחה. אז מה הוא יעשה עכשיו? יש לו בוץ על המכנסיים. לא התפלל מנחה? התפלל מנחה עם הבוץ. זה קיילי ואנוויום, מה אתה יכול לעשות? זה מה שיש. אבל מה תעשה עם קלה בדרך לחופה שלה? בדרך לחופה היא עוברת את הרחוב, עובר שם הרכב אחד, צ'יק! עושה וכל הסמלה של הבן פורת יוסף עם בוץ. מה היא ככה תלך לחופה? מביאים את כל המשפחה, כל אחד מביא טישו ממקום אחר, לוקחים משחת שיניים, מורחים כל מקום איפה שיש כדי שחס וחלילה יהיו כתם. מה קרה? כולו עד התמונות, מה אפשר לחשוב? מה החגיגה? כולו 3 שעות, אתה מדבר, סמלת קלה, חס וחלילה כתם הכי קטן בסמלת קלה בטח. רבותיי, עוד משל, אם נפל לכם סכין במטבח שלכם, הלכתם עכשיו למרוח, אני יודע, גבינה לפרוסה של הלחם, נפל הסכין על הרצפה. נו, אתם מרימים אותו, שוטפים אותו עם אקונומיקה או עם אמא? מה פתאום, מורים אותו מהרצפה? ליתר ביטחון אתה עושה ככה לחולצה? מה שבטוח, אם חס וחלילה נתפס שם איזה משהו, מורח את הגבינה, הכל בסדר. איפה זה? זה אצלך. אבל מה קורה בחדר ניתוח? כשהמנתח פתח למישהו את הבטן וצריך להרחיב את זה בעוד 3 סנטימטר, נפל לו הסכין, הוא עושה ככה? הוא לא, תופס את הסכין, דורך לפח, מכניס סכין אחר, ממשיך לחתוך. למה? בבית שלך על הגבינה עשית ככה, אומר. בגבינה ככה, אבל לא בחדר ניתוח. שם הכל סטרילי. אצל אדם הראשון הכל סטרילי. זה הראשון, זה היום שהקדוש ברוך הוא ברא אותו. שם כל חטא נמדד בממדים שאנחנו בכלל לא מבינים. לכן, שם כל דבר נמדד ברובדים כל כך עמוקים, שמקנים לנו את האפשרות להבין על מה התביעה על אדם הראשון. מה זה אדם הראשון? מין היה? אדם הראשון כופר בעיקר היה? מה זה? אומר הרשב"א, בא נחש ואמר לחווה, הקדוש ברוך הוא לא מרשה לכם לאכול מעץ הדעת. את יודעת למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה קונקורנציה בשפה שלנו. בשפת חז"ל, כל אומן שונא בני אומנותו. הקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה, הוא ברא עולמות. הוא בא לעולם, מצא עץ, אכל, פתאום קיבל דעת וברא עם זה עולמות. אומר הרשב"א בעין יעקב, אם אתה מאמין לתזה הזאת, שהקדוש ברוך הוא בא לעולם ואכל מן העץ הזה, פירוש הדבר שמי הראשון שהיה כאן בבריאה,
העץ היה כאן קודם. ונאמר, אני ראשון ואני אחרון, לפניו לא יהיה ואחריו לא יהיה, אם אתה מאמין שהוא אכל מן העץ שהוא ברא עולמות, אז היה כאן עץ. אז אתה כופר בעיקר, אתה מין, אתה אפיקורוס. זה מה שחז"ל אומרים ברמה של אדם הראשון. יש כאן חל של גילוי הרייס, בנחש על חווה, יש כאן שפיכות דומים שירד מוות לעולם כתוצאה מהחטא הזה. כותב הארי הקדוש, לכן אדם הראשון קבור בחברון. למה הוא לא קבור בירושלים? למה הוא קבור בחברון? אומר הארי הקדוש שבגלל אדם הראשון ירד מוות לעולם. וחברון, אומרת הגמרא במסכת מכות, הוא עיר מקלט. אדם שהרג נפש בשגגה או גרם להריגת נפש בשגגה, איפה הוא גולה? לעיר מקלט. אם הוא מת שמה, שם הוא נקבע. איפה קברו אותו? קברו אותו בחברון. בא הזוהר בפרשת בהר, ואני לא רוצה להרחיב בדברים, אני רק מזכיר את זה מלמעלה. אומר הזוהר, אברהם תיקן את העניין של גילוי של עבודה זרה, הוא שבר את הפסלים של אבא שלו, הוא גם נכנס לתוך כבשן האש שנאמר ופסילי אלוהים תשרפון באש. יצחק אבינו תיקן את העניין של שפיכות דמים בעקידה, ויעקב אבינו תיקן את העניין של גילוי עריות, והיות ושלושת האבות השלימו במעט את חטא אדם הראשון, לכן הם כולם קבורים לידו. הם כולם קבורים לידו, הם השלימו את התיקון שלו. לכן כשהם השלימו מקצת התיקון, נאמר אצל יעקב אבינו, דשופרי דיעקב, מעין שופרי דאדם הראשון. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, עד כאן דברים שדשנו בהם בעבר. אנחנו רוצים מכאן להיכנס לעומק הדברים. חטא אדם הראשון יש לו דבר נוסף, חטא של לשון הרע. לשון הרע מופיע במדרש תנחומה, בפרשת תזריע, מצורה, פרשה שאחרי פסח נקרא אותה. בעזרת השם, השיעור הבא כבר יהיה רק בערב שבת קודש, פרשת תזריע מצורה, כי השבת שצמודה בשביעי של פסח זה פרשת שמיני. פרשת תזריע מצורה, בפרשת מצורה אומר התנחומה, תגיד, אתה יודע למה נחש יש לו חברבורות? למה הנחש יש לו כתמים על הגב שלו? אומר המדרש, בגלל שהנחש סיפר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא. אמר לו, אתה סיפרת ללשון הרע, אתה תקבל צרעת. הצרעת הזאת שיש לנחש, זה על זה שהוא סיפר לשון הרע. יש אנשים שכל כך נהנים מהצרעת הזאת, עושים איזה תיקים. אומרים, אתה רואה, גם אני מצורע כמוהו. מה יש להתגאות בצרעת, במקום שתחביא את זה, עוד מתגאה בצרעת של הנחש. בקיצור, זה מה שכתוב. היה אבון לשון הרע, ואדם וחווה קיבלו את האבון של הלשון הרע. למה? כי הם קיבלו את מה שהנחש אמר, שמן העץ הזה אכלו ברא עולמות, כי כל אומן שונא בני אומנותו. רבותיי, אני רוצה ללכת לדבר נוסף, שקשור לחטא אדם הראשון. יש כאן אכילה מעץ הדעת. הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול, למען דאמר חיטה היה, למען דאמר גפן היה, למען דאמר תאנה היה, ולמען דאמר אתרוג היה. הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול מעץ הדעת. אבל אני רוצה ללכת לשלב נוסף, ומכאן אנחנו מתחילים תורה חדשה, נראה בעזרת השם כמה נספיק, אם אני מעריך קצת, אז רבותיי תסלחו לי, זה במקום שבוע הבא. מה רבנו, עוד לא הגענו לשאלה שלך, רגע. בבקשה, אחרת אפשר. מה רבנו, מה? בטח, חייבים, מה? אם הוא ידע שיעשה את החטא? כן. מה? מי אמר שהוא שלח את הנחש? למה אתה חושב שהוא שלח את הנחש? הנחש בא ביוזמתו. כן, אבל הוא לא שלח אותו. הנחש לא נשלח להחטיא את האדם הראשון. הנחש. מה? למה הוא לא עצר? כי זה הבחירה שניתנה לאדם. מה, לא הבנתי? מה לשמור עליו? נו. אנחנו לא יצירי כפיו של הקדוש ברוך הוא, כולנו יצירי כפיו של הקדוש ברוך הוא. נכון, הוא הראשון, אז הוא אדם עומד לבחירה, זה הבחירה שניתנה לו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, הנה עץ הדעת, אל תאכל ממנו, זה הבחירה שלך. אתה יכול לאכול מהכל, חוץ מהעץ הזה, זה הבחירה. מה, אתה לא מסתדר עם הנחש אני רואה. תעבור ישר לנוח.
רבותיי, בואו נתקדם. אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו עניין. רבותיי, שימו לב. הגענו לפרשת שמות. פרשת שמות אומרת התורה, נגלה הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו בסנה ואומר לו ללכת לגאול את ישראל. מוישה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, והם לא יאמינו לי. ויאמרו, לא נראה אליך השם. אני אבוא ואגיד, רבותיי, הגעתי, אני גואל. יגידו לי, ישראל, מה גואל? אנחנו רק 210 שנים, עד 400 שנה, יש 190 שנה. חל מתב החזית, תל מהב התדית, הקשה לך ביתה. מה פתאום, הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. מה יש לך ביד? אומר מתה, קח את המתה, זורק אותו, נהיה לנחש. משה רבינו בורח, והיה נס מפניו. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה בורח? תחזיק אותו בזנב, והוא חוזר בחזרה להיות מתה. משה רבינו מחזיק בזנבו, וחוזר בחזרה. ברוך השם, הכל בסדר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח את היד שלך, תביא אותה, תכניס אותה בחיקך. מכניס אותו בחיקו, חוזר, והנה מצורע עד כשלג, מצורע. אומר הקדוש ברוך הוא, תחזיר את היד, שווה כבשרו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, והיה אם לא האמינו לכל האות הראשון, והאמינו לכל האות האחרון. אומר רשי, מה זה? מה זה האותות האלה? פעם אחת זורק נהיה נחש, פעם שנייה מכניס נהיה מצורע, מה זה? אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, תגיד להם, אם תספר להם שאמרת והם לא יאמינו לי וקיבלת צרעת, הם יאמינו שאתה הגואל. למה? סימן מסור בידם, שמי שעושה צרות לעם ישראל מקבל צרעת. ככה פרעה נגע בשרה קיבל צרעת, אבימלך נגע בשרה קיבל צרעת, אם תגיד להם, שאמרתי לך, דיברת הם לא יאמינו, זרקת מתה, נהפך לנפש, הפכת לעשית אמונתו של נחש, דיברת לשון הרע. תגיד להם את זה, יאמינו. עד כאן דברי רש"י הקדוש. בא כלי יקר, הוא אומר לו, עד רבה ועד רבה. עם ישראל ירד למצרים בגלל חטאי לשון. למה? כיוון שאדם הראשון קיבל לשון הרע, והנחש סיפר לשון הרע הראשון. חוץ מזה, ויבא יוסף את דיבתם רעי לביהם, ירדו למצרים בגלל תיקון חטאי הלשון. ידוע לכולם שלכן משה רבינו היה כבד פה וכבד לשון. זה איתות שעם ישראל צריך לשמור על לשונו. מה אומר משה רבינו? אכן הודע הדבר. עכשיו אני יודע מה עם ישראל סובל יותר מקום הלשון. למה? יש בהם דלתורין, הוא מספרי לשון הרע. אומר רק לי יקר, עכשיו שמשה רבינו זרק את המטה ונהפך לנחש, עכשיו שמשה רבינו הביא ידו אל חיקו והייתה מצורעת כשלג, זה סימן שהחטא הזה תוקן. למה זה סימן שהחטא הזה תוקן? בגלל שאדם שהוא בעל מחלוקת, אומר רק לי יקר, לא מקבל צרעת אם הוא מדבר על מישהו שהוא בעל מחלוקת. אם תגיד להם שקיבלת צרעת, זה סימן שהם תוקנו מחטא האבון של לשון הרע. אם הם תוקנו ואתה דיברת עליהם לשון הרע, לכן קיבלת צרעת. אז זה עוד בסימן שהאבון של לשון הרע שהיה אצלהם תוקן. בא המדרש עצמו ואומר דבר נפלא ביותר. למה הוא אמר לו לזרוק את המטה יהפוך לנחש? אמר לו, אני מקריא דברי מדרש מילה במילה. שמות רבה, פרשה ג' אות י"ב. אמר רבי אליעזר, לכך נהפך המטה לנחש, כנגד פרעו שנקרא נחש. פרעו קוראים לו נחש. למה קוראים לו נחש? פסוק בספר יחזקאל בפרק כ"ט, אומרים את זה בהפטרה של פרשת ואירה, התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו. תנין זה נחש. פרעה קרא לעצמו התנין הגדול הרובץ בתוך יאוריו. לפי שהיה נושך את ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, ראית את פרעה שהוא כנחש, אתה רואה איזה צרות הוא עושה ליהודים. עתיד אתה להקותו במטה הזה, וסוף הדברים שהוא יעשה כעץ. מה המטה אינו נושך, אף הוא לא ישך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ראית? נחש, הפך מטה, נהפך לנחש. הוא נחש. פרעה שאתה הולך אליו נחש. אבל תיקח, תאחוז את הנחש בזנבו, יהפוך לחזרה להיות מטה, עם המטה הזה אתה תרביץ לו, תראה שהוא לא יוכל להחזיר לך. אלה דברי המדרש. יוצא שם חדש, פרעה נקרא נחש. נחש, למה קוראים לו נחש? מה קרה, קוראים לו נחש? מה השם שלו נחש? מה מונח בזה? טוב. פרשת ואירע, משה רבינו נשלח אל פרעה. עד עכשיו אם יבוא לבני ישראל, תעשה להם מטה, יהפוך לנחש, צרעת. הוא בא לפני פרעה. אומרת התורה בפרשת ואירע, משה רבינו מגיע בפני פרעה, אומר לו הקדוש ברוך הוא,
אתה הולך עכשיו לפני פרעה, אתה תגיע אליו, הוא יגיד לך, תנו לנו מופת. אומר המדרש, בדין הוא מבקש. מגיעים שני אנשים, משה רבנו, גובה 6 מטר, אהרון הכי פחות או יותר באותו גובה, שני אנשים בגובה, מגיעים לפרעה כולו כמה הוא, אמר כזה ננס, הוא יושב על המדרכה, הוא לא מגיע לרצפה. כזה קטן. מגיעים אליו שני משה רבנו ואהרון הכהן, 6 מטר, 10 עמות, כומר השם, שלח אני וידוני. מי אתם, מה אתם, מה, מאיפה, מה, איך נכנסתם, מי? שום דבר. יגידו, מי אמר שאתם שליחים שלו? תעשו מופת. אומר המדרש, בדין הוא מבקש. אם הוא יבקש מופת, הוא צודק. מה פתאום שיאמינו לכם? מה תעשה? אומר לו, קח את המטה של אהרון ותשליך את זה לפניו. כי ידבר עליכם פרעה, תנו לנו לכם מופת. ואמרת אל אהרון, קח את מתך ואשלך לפני פרעה. היא לתנים. אם זה מטה של אהרון או זה מטה של משה ביד אהרון, מחלוקת ראשונים ואחרונים. לוקחים מטה וזורקים את זה לפני פרעה. מה זה נהיה? תנין. אומר רש"י, תנין נחש. אז למה אתה לא כותב נחש? מקודם שהוא עשה, זרק את המטה, זה נהיה נחש. עכשיו זה נהיה תנין, שקוראים לזה בסוגריים, אומר רש"י, זה נחש. תכתוב נחש בסוגריים תנין. למה תנין ואתה אומר לו נחש? מה הרד"ק בספר השורשים, מביא אותו השבטי חכמים במקום, שתנין זה נחש הים. זה נחש, אבל זה נחש הים. אומרים חז"ל, כל מה שיש ביבשה, יש בים. יש כלב ביבשה, יש כלב בים. יש חתול ביבשה, יש חתול בים. יש אריה ביבשה, יש אריה בים. כל מה שיש ביבשה, יש בים. נחש יש ביבשה, יש גם בים. הנחש הזה כשהוא בים הוא דג, אומר הרד"ק. הוא יוצא החוצה, הופך להיות נחש. פילה מופלה, זה משהו מופלה כזה. הוא בים הוא דג, מין של נחש שעובד כמו נחש, כנראה עם סנפירים, אבל כשהוא יוצא החוצה, הופך להיות נחש. המוער הדיק אזך. פרעה, כשהוא מכנה את עצמו, הוא לא אומר אני נחש. מה הוא אומר? אני תנין. אני התנין הגדול, הרובץ בתוך יורם. אני הוא, לי קוראים תנין. שאני במים אני דג, שאני בחוץ אני נחש. זה תנין. אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון, למשה, תגיד לאהרון, ייקח את המטה, יזרוק אותו, שיהיה תנין, לא נחש. למה? כי הוא קורא לעצמו תנין, הוא תנין, תעשה לו אותו דבר. תביא לו מולו תנין. זורק את המטה, נהיה תנין. אומר פרעה, מה? אתם עושים צחוק? פה כל ילדון, כיתה א', תרום חובה, לוקח מקל צקיפסה והופך אותו להיות תנין. מה הסיפור שלך? ביג דיל. פה קורס א', בכישופים, הדבר הראשון, לקחת מטטה, להפוך אותו לקוברה. מה? מיד קרא לכל הילדים, קרא לכל הסקולי, אומרים חז"ל במדרש, הביא את כל הילדים הבתי ספר, אמרו ילדים, הנה מקלות תפיסה, קחו מקל, כל אחד דורק על הרצפה, הופך אותו לקוברה. כולם זרקו, מלא נחשים רצו בעולם. יופי. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו יהיה הנס. חזרו כולם להיות מטות, ושכולם חזרו בחזרה להיות מטות, מה קרה? ויבלע מטה אהרון את מטותם. אומרים חז"ל, נס בתוך נס, לא בתור תנין הוא בלע. הוא בלע אותם בתור מטה, הוא חזר להיות מטה, ובלע את כולם ולא נהיה עבה, בדרך כלל לבלוק כל כך הרבה נחשים, אז צריך להתנפח, לא, הוא נשאר רזה, הוא נשאר אותו מקלון כמו שזרקו אותו. טוב, רבותיי, מה זה העניין של התנין הזה? בהתחלה הוא דג, במים הוא דג, ואחרי זה הוא מגיע להיות נחש. אומר הכלי יקר, זה בא לאותת לפרעה. פרעה רצה שעם ישראל לא יתרבה. ועניין הריבוי נמשל לדגים, למה? שאנחנו אומרים, יפרו וירבו כדגים, נכון? וידגו לרוב בקרב הארץ, כמו דגים. הקדוש ברוך הוא רצה שהם יפרו וירבו. מה הוא עשה? הוא אמר שלא יפרו וירבו. מה יעשו? לזרוק אותם לתוך המים. שמה יהיה בתוך המים? שיוכלו אותם, כמו שדגים אוכלים אחד את השני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ככה? אתה רצית שעם ישראל לא יתרבה? רצית לזרוק אותם לים שלא יתרבו? הם יתרבו על אפך ועל חמתך. הנה, אתה רואה כעם ישראל יתרבה. זה המשל שמביא הכלי יקר. אומר הספר אוזניים לתורה, אין לך ביבשה מין שהורג את מינו. אין לך ביבשה. אריה לא טורף אריה. נמר לא טורף נמר, טיגריס לא טורף טיגריס, אלא מה? הם טורפים מינים אחרים.
אריה יטרוף זברה, נמר יטרוף ג'ירפה, הם את המין שלהם, הם לא נוגעים, הם לא טורפים אותם. מי כן טורף אחד את השני? הדגים. הדגים בבני האדם. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, ותעשה אדם כדגי הים. מה דגים שבים אחד אוכל את השני? ככה בני אדם אוכלים אחד את השני, אלמלא מוראה של מלכות. יוצא שהדג בטבעו הוא היחידי מהבעלי חיים שטורף אחד את השני. לא רק טורף, ילדים, הורים, מחסלים את הילדים שלהם. תופעה משוגעת שיש רק אצל דגים. שם שולט הג'ונגל. אומר האוזניים לתורה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מתנהג כמו דגים. הדגים אוכלים אחד את השני, ככה אתה בולע את עם ישראל. וסופך להיות נבלע. איפה סופך להיות נבלע? אומר רבנו ברכיי. ורמז לו שכשם שבלע מתי אהרון את מתותם, כך עתיד הקדוש ברוך הוא להבליע את פרו וחילו בים סוף. במים אני אוכל אותך. בדיוק כמו שאתה רצית לבלוע את ישראל. דברי רבנו ברכיי. רבותיי, אומר התרגום יוינוס בן עוזיאל, למה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לקחת מטה ולהפוך את המטה לתנין? הוא כותב דבר נורא. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מקריא דברי התרגום בנושא בן עוזיאל, לרמוז לו, אני מקריא את זה בתרגום ללשון הקודש, שישמעו קולו של פרעה כשם ששמעו קולו של הנחש כשקיצצו המלאכים את ידיו ואת רגליו. כי הקדוש ברוך הוא אמר לנחש, על גחונך תלך, אומר המדרש רבה, פרשה חף אותי בבראשית רבה, באו המלאכים, קצצו לו את הרגליים, והוא התחיל ללכת על גחונו. הוא צעק ששמעו את הקולות שלו, אומר המדרש, מסוף העולם ועד סופו. אמר הקדוש ברוך הוא לפרו, אתה נחש, הנחש צעק שקצצו לו את הרגליים, גם אתה תצעק שיקצצו לך את הממלכה שלך. פירוש הדבר, פרוי נקרא בשם נחש. כמו שלא קיצצו את הרגליים, גם לפרוי יקצצו את הממלכה. אומר המדרש, ונמצא, למד ממנה, קולו כנחש ילך, ומלמד על פרפל מפלטה של מצרים. דברי המדרש במפורש. רבותיי, בא רבינו בחיי, ואומר דבר נפלא. דע לך, מה פתאום הוא הביא לו נחש ולא דבר אחר? אומר רבינו בחיי, לפי שהנחש חטא והחטיא את חווה בלשון, וגם פרעה הרשע חטא בלשון. למה? שאמר הנחש, מי השם אשר ישמע בקולו, לא מוכן לשמוע בקול הקדוש ברוך הוא. הוא לא מוכן לשמוע בקול הקדוש ברוך הוא, וגם הנחש לא מוכן לשמוע בקול הקדוש ברוך הוא. פרעה אמר, לא ישמע בקולו, לא ידעתי את השם ישראל לא השלח, גם הנחש לא רצה לשמוע בקולו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אני רוצה ללמוד, ולנסות ולהבין מה מונח כאן בעניין הנחש. רבותיי, שימו לב, ובעזרת השם כאן נוכל לסגור את כל הפינות, שימו לב לחיבור. הפסוק שפרעה נקרא בשם תנין מופיע בספר יחזקאל. אני מקריא. כה אמר השם אלוקים, הנני עליך פרעה מלך מצרים, התנין הגדול הרובץ בתוך יאוריו, אשר אמר לי יאורי ואני עשיתיני. מה זה? פרעה החשיב את עצמו לאלוהה. כך כתוב בחז"ל. כתוב שהקדוש ברוך הוא שלח את מוישה רבינו ללכת אחרי פרעה המימה. למה ללכת המימה? אומר רש"י במקום, היה יוצא המימה לנקביו, לפי שהיה עושה עצמו לאלוהיו, ואומר אינני נצרך לנקביו. הוא משכים ויוצא לנילוס ועושה צרכיו. פרעה מחשיב את עצמו לאלוהה. איזה אלוהה? אני תנין גדול רובץ בתוך יורי. מה זה? אומר רש"י במקום. אני אומר אותו בעל פה. פרוי אמר, אני בניתי יאור. היאור זה יצירה שלי. למה עשיתי את זה? כיוון שכל העולם נצרך לגשם. ומי שנצרך לגשם, צריך את הקדוש ברוך הוא. למה? כי המפתח של הגשם אצל מי נמצא? של הקדוש ברוך הוא. שלוש מפתחות בידיו של הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא מסכת תענית. כולם צריכים גשם, מה עושים? אומר ריבונו של עולם, תפתח את שערי שמיים. אומר פרעה, אני לא צריך את הקדוש ברוך הוא. למה לא צריך אותו? כי לי יאורי ואני עשיתיני, היאור שלי. אני לא צריך גשם, אני משקה את כל מצרים מהנילוס, אז אני אלוהה.
כל מי שמשובד לקדוש ברוך הוא וצריך גשם, לא יכול להיות אלוה. למה? כי הוא כפוף לבורא יתברך, הוא צריך אותו לגשם. אני עשיתי יאור, לא צריך גשם. אם אני לא צריך גשם, אני יכול להיות אלוה בפני עצמי. מה הוא רצה? לא להיות כפוף לבורא יתברך. אם אני לא כפוף לבורא יתברך, אני לא גם לא כפוף להוראות שלו. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו ננסה להתחבר לנחש. הנחש, אומר המהר"ל בנתיב העבודה, גם המהות שלו חוסר רצון להתכופף בפני הבורא. איפה זה כתוב? אומרת הגמרא מסכת בבא קמא דף ט"ז, שדרתו של אדם אחרי 7 שנים הופכת להיות נחש. השדרה של האדם 7 שנים אחרי שהוא מת הופכת להיות נחש. והוא דלא קרא במודים. אם הוא לא קורא במודים, אחרי 7 שנים, חוט השדרה שלו הופך להיות נחש. אומר תוספות שם בדף ט"ז עמוד ב', למה? כי הגמרא במסכת ברכות בדף י"ב אומרת הגמרא, שהיו צריכים לכרוע, אומרת הגמרא, כי זקיף, זקיף כחיביה. כשהוא קם, הוא מתרומם בחזרה כמו נחש. אז אם אדם לא מתכופף לקדוש ברוך הוא, אז שדרתו נעשית נחש. שואל המהר"ש, ולמה אחרי 7 שנים? ולא אחרי 3 חודשים, אומר המהר"ש, כי הגמרא בבכורות אומרת, זמן עיבורו של נחש, 7 שנים. אז הנחש, אותו בן אדם, שלא מוכן להתכופף במודים, השדרה שלו הופכת להיות נחש. תוספות אומר שזה פלא עצום, שאדם שלא קורע במודים לא יקום לתחיית המתים, כי אם השדרה שלו הופכת להיות נחש, איך הוא יקום? שם נמצא הלוז, אומר תוספות. יוצא שאדם כזה לא קם לתחיית המתים. אלה הדברים שתוספות שם במסכת בבא קמא. האימונים נעשה אחר כך. בוא. אומרת הגמרא ששדרתו של אדם הופכת להיות נחש. מה זה? מה העונש הזה? אומר המהר"שו במקום. למה? כי עניין הקריאה לפני הקדוש ברוך הוא, זה משמש כהכנעה. אתה מכניע את עצמך בפני הבורא יתברך. הנחש הייתה יצירה שלא רצתה להתכופף בפני הקדוש ברוך הוא. אני לא מתכופף בפניו. זה היה הנחש. אומר הספר נתיבות עולם בנתיב העבודה, אם היה לנו את הזמן, היינו צריכים לקרוא אותו מההתחלה ועד הסוף, כי הוא ממש יסוד עצום בעבודת השם. אני מקריא קטע אחד. נתיבות עולם, נתיב העבודה, פרק י'. תנא שדרו של אדם לאחר 7 שנים נעשה נחש. והנמילי דלא קרא במודים. ודבר זה, כי הנחש היה הולך בקומה זקופה שהיה מלך שבחיות, ונטה על השם יתברך זקיפה שהיה לו מתחילה מלמה, מפני שהיה מסית האדם עד שהיה מין וכופר בעיקר לגמרי, כמו שאמרו חז"ל במסכת סנהדרין. והיה מסיתו שלא יכרע האדם אל השם יתברך כלל, ולכך כאשר נתקלל הנחש כללה שלו, על גחונך תלך, שיהיה בטל זקיפה שלו. למה? ולכך מי שאינו קורע לפני השם יתברך, נעשה גם כן שדרה שלו נחש, שבטל זקיפה שלו. ודווקא שדרו שלו מפני זקיפת האדם שבשדרה שלו, לפיכך שדרתו נעשית נחש, כי הנחש היה מסית את האדם שלא יהיה נכנע לבורא יתברך, ולא יכרע לפניו, ונתקלל בשביל זה הגחונך תלך, שילך בלא זקיפה. רבותיי, שימו לב מה שכתוב כאן. בא הנחש, והדברים מפורשים במדרש רבה. הוא בא לפתות את אדם הראשון לאכול מעץ הדעת. הוא אומר לו, תאכל מעץ הדעת. הוא אומר לו, האדם אסור. אמר לו הנחש, הקדוש ברוך הוא מלך בעליונים, אתה מלך בתחתונים ואני מלך בחיות. מלך לא מתכופף בפני מישהו אחר. תעמוד זקוף, אל תתכופף. למה אל תתכופף? תהיה זקוף ואל תכופף את עצמך בפני הבורא יתברך. אמר הקדוש ברוך הוא לנחש, אתה הסתת אותו שלא יתכופף לפניי. אתה תהיה על גחונך תלך. מה הוא הסית אותו? אדם הראשון אמר לנחש, אני חייב הכרה טובה לקדוש ברוך הוא. למה? לפני 3 שעות הוא ברא אותי. היד שלי זזה כי הבורא יתברך רוצה שיזוז. העיניים שלי רואות כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהם יראו. איך אני יכול לקחת את היד ואת הרגל שלי, את העיניים שלי ואת הגוף שלי, ולגעת בדבר שהוא שברא אותי לא מרשה לגעת?
הנחש הסית את האדם להיות כפוי טובה. למה? כי אם אתה מכיר למישהו טובה, אתה הופך להיות אסיר תודה. אסיר תודה הופך אותך להיות כפוף אליו כל הזמן. אומר חובת הלבבות בשער עבודת אלוקים. מה עיקר הבסיס של עבודת האדם? אם אדם היה כל רגע נזכר בהכרה טובה שלו לקדוש ברוך הוא, בחיים לא היה חוטא. החובה שלנו להכיר טובה אל הבורא יתברך. אמר לו הנחש, אל תתכופף. אל תתכופף, תישאר זקוף. אמר הקדוש ברוך הוא לנחש, אתה הסתת אותו לא להתכופף. יחתכו לך את הידיים ואת הרגליים, אתה תלך על הרצפה. רבותיי, עם ישראל יורד לגלות. תכין תמיד לדעת לאיפה ירדנו לגלות. לא ירדנו לא לירדן, ולא לסוריה, ולא לקנדה. ירדנו למצרים. למה למצרים? כי אנחנו ירדנו לגלות אצל אדם שהוא בחינת נחש. למה ירדנו לנחש? כי הנחש הוא הכפוי טובה הראשון בבריאה. הוא לא רצה להיות כפוף לקדוש ברוך הוא. זה הנחש. אומר פרעה, אני לא רוצה להיות כפוף לקדוש ברוך הוא. למה? כי מי כפוף אליו שצריך גשם? אני לא צריך גשם ואני לא רוצה להיות כפוף אליו. אומרים חז"ל, לכן הוא נקרא נחש. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? קח את המטה וזרוק יהפוך לנחש. אומר המדרש למה? לפי שפרעה הוא נחש שמקיש את עם ישראל. אבל אתה תבוא עם המטה, תן לו מכות, הוא לא יוכל להחזיר לך בחזרה. יוצא שירדנו לגלות אצל נחש, למה? כי תיקון חטא אדם הראשון היה בעבור כפיות הטובה של אדם הראשון. אם כור הברזל של מצרים הוא כור הברזל שנועד לרקות את זוהמת חטא אדם הראשון, בזוהמה הזאת יש הרבה חלקים. ישנו חלק נוסף של כפיות טובה. חז"ל בגמרא עבודה זרה דף ה' אומרים, אנחנו נקראים כפויי טובה, בני כפויי טובה. בניו של אדם הראשון שכפר בטובה. איפה הוא כפר? אחרי החטא, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, האם אכלת מהעץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו? מה הוא אומר? האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ. אומרים חז"ל, כאן כפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. הנה, כופר בעיקר. כופר בטובה. רבותיי, מי הכופר בטובה? איך מתחיל הירידה לשיעבוד מישראל? ואלה שמות בני ישראל אשר באו מצרים, את יעקב אישו ביתו באו, ראובן, שמעון ולוי וכולי וכולי. ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. חד אמר חדש ממש, חד אמר שנתחדשו גזרותיו. מה זה אשר לא ידע את יוסף? שואל הספר משנת רבי לזר, רבי לזר ברבי יוסי הגלילי, מה זה אשר לא ידע את יוסף? כל העולם יודע מי זה יוסף. יוסף נתן לך את הפתרון לאגור מזון בשבע שנים. הוא אמר לך, את אשר האלוקים עושה, יגיד לך. יש אלוקים, בלעדיי, אני כלום. האלוקים, הוא יענה את שלום פרעה. אני אמר לך שיש קודש ברוך הוא. אומר פרעה, לא זוכר, מי זה יוסף? לא זוכר את יוסף. לא זוכר. אומר המשנה רבי אליעזר, פרק ז', מפני מה אנש הכתוב לכפויי טובה? מפני שהוא כאין כפירה בעיקר. שאף הכופר בקדוש ברוך הוא כופר טובה הוא. האדם הזה הוא כופר טובתו של חברו, למחר הוא כופר טובתו של קונו. מה הוא אומר אצל פרעה? אשר לא ידע את יוסף. עד היום מצרים יודעים חסדו של יוסף, והוא לא יודע, אלא שהיה יודע ולא השגיח עליו. וכפה טובתו, ולבסוף כפה טובתו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, לא ידעתי את השם, הלמדת שכפיית הטובה הוקשה לכפירה בעיקר. וכן הקדוש ברוך הוא אומר להם לישראל, אנוכי השם אלוקיך, מה תלמוד לומר אשר הוצאתיך מארץ מצרים? היזהרו שלא תכפו טובה, שכפוי טובה אינו יכול לקבל עוד מלכות שמיים. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אי אפשר ללכת למעמד הר סיני עם כפיות טובה. כפיות טובה אי אפשר לבוא. למה? כי כפוי טובה כופר בעיקר. אם אנחנו בנף של אדם הראשון, וחז"ל אומרים, כפויי טובה, בני כפויי טובה, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי, אומר רש"י, כאן כפר בטובתו של חברו.
כפר בטובה שהקדוש ברוך הוא נתן לו את האישה, הוא מגיע בסוף לידי כפירה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להביא דבר נפלא ביותר. בשעה שאנחנו ניגשים לליל הסדר, ליל הסדר הוא לילה שחז"ל אומרים לנו לא רק לספר את סיפור יציאת מצרים מצד והגדת לבנך. יש קטע נוסף, מארמי עובד אבי. מה זה ארמי עובד אבי? איפה אומרים את זה? בפרשס הביקורים שבפרשס כתובוי. אומר הרמב״ם, חייבים לומר את הפרשה הזאת בליל הסדר. שאלנו, מה יש לומר בפרשה הזאת בליל הסדר? מה שייך פה מיקרו ביקורים? רבותיי, אומר רש"י, וענית ואמרת, מלמד שאינך כפוי טובה. האדם יש לו טענה אחת, רימון אחד, אשכול ענבים אחד, מה הוא עושה? קושר עליו גמי, ואומר, את זה אני מביא ביקורים. לוקח חופש ונוסע לירושלים להביא ביקורים. מה אתה עושה בלילה הזה? בליל הסדר אתה מספר סיפור יציאת מצרים, ואתה מביא דם צפרדי הקינים, ואתה מספר כל הניסים שנמצאים בפרשת שמויס, פרשת ואירו, פרשת בוי, פרשת בשלח, הכל בסדר גמור. זה מצווה של והגדת לבנך ביום ההוא למור. אומר הרמב״ם בהלכה א', זה תגיד, למה? כי יש מצווה לספר את ניסי יציאת מצרים. אבל אומר הרמב״ם יש עוד מצווה. מה המצווה הנוספת? המצווה הנוספת, להביא פרשת ביקורים מארמי עובד אבי. עד סוף הפרשה, ושם גם כשצריך לספר, שאלנו למה פעמיים? זה שני דינים נפרדים. הפרשה הראשונה זה סיפור יציאת מצרים. הפרשה השנייה זה הפרשה שקשורה לעניין ההודעה לקדוש ברוך הוא. רבותיי, שימו לב, מה אנחנו עושים בלילה הזה? אילו הוציאנו במצרים ולא עשה בהם שבטים, דיינו. אילו עשה בהם שבטים ולא עשה באלוהים, דיינו. אילו עשה באלוהים ולא עשה בבחוריהם, דיינו. על כל פרט בלילה הזה מודים לקדוש ברוך הוא. על אחת כמה וכמה כפולה ומכופלת המקום עלינו, שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שבטים ועשה באלוהים והרג את בחוריהם ונתנו. אתה חוזר ואומר, בשביל מה זה? הלילה אתה מספר את סיפור יציאת מצרים. אבל יש קטע נוסף בלילה הזה. מהו הקטע? לספר את השבחים של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא עשה לנו ביום הזה. לפי כך אנחנו חייבים להודות ולעלה, לשבח, לפאר, לרומם ולהדר, לעלה ולקלס למי שעשה לאבותינו ולנו. יש שני חלקים בלילה הזה. חלק אחד סיפור יציאת מצרים, החלק השני להכיר טובה לקדוש ברוך הוא על כל פרט ופרט. מה זה עושה? זה מתקן את חטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון היה כפיות טובה. ירדנו למצרים לעם של כפויי טובה. פרוי כפוי טובה, אשר לא ידע את יוסף, כפוי טובה שלא זוכר. ברגע שאנחנו שוכחים מהקדוש ברוך הוא כמה שהוא מיטיב איתנו, את מי הוא שולח? הוא שולח את הנחשים. איפה אנחנו פוגשים אותם? בפרשת חוקת. כאשר עם ישראל דיבר בקדוש ברוך הוא, מה שלח להם הקדוש ברוך הוא? נחשים, אומר רש"י, יבואו נחשים ויתפרו מכפויי טובה. למה לא יבואו זברות? כי הנחש הוא כפוי טובה. כפוי טובה יפרה ממישהו שהוא כפוי טובה. למה הוא כפוי טובה? הוא מפתה את אדם הראשון לא להתכופף לקדוש ברוך הוא. אל תהיה כפוף לו. אם אתה לא כפוף לו, אתה מלך. אם אתה כפוף לו, אתה עבד. אומר פרעה, אני אלוהה, אני מלך. אתה יודע למה אני מלך? כי לי יאורי ואני עשיתיני. אני אלוהה, לא צריך את הקדוש ברוך הוא. עשיתי את היאור, לא צריך אותו. אני לא כפוף אליו. ברגע שעם ישראל בא לתקן את חטאו של אדם הראשון, יורדים לשיעבוד מצרים, בשביל מה? להגיע למצב של הכרה טובה. אומר לנו הרמב״ם, יש כאן שני דינים. דין אחד, סיפור יציאת מצרים, ודין שני, דין של הכרה טובה. יזכנו הקדוש ברוך הוא. הולכים אל הלילה הגדול והנשגב הזה, ליל הסדר. הלילה שבו אוצרות וטללים בו נפתחים, הלילה הכי גדול בשנה, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזרת השם, שכל אחד ואחד יתעורר בעזרת השם, לחזק את הילדים באמונה, לחזק את כל המשפחה באמונה, להודות הקדוש ברוך הוא הנעשים שעשה עמנו, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן.